אני לא מוותר, אני לא מוותר, אני לא מוותר. אומרים לי מה לך עם מוזיקה שמיוטים, שחורים, מזוימים, חמושים בעצבים, מסוממים, שונאים, לבנים, יגזענים, אני אומר להם מה יש? זו מוזיקת מחאה יש, בזעם זהה לך גם שמחה יש. ואין מקום טוב למחות בו מארץ האבות שבינינו כבר מזמן הפכה לארץ האופלות כמו שמורידו ובלו בחלומות בספרדית עכשיו עברית הבלעדית על הבמה החשמלית ולגבי העניין עם השחורים בה גדול זה נכון שבי-אי-ג'י ודרי וסנופר אבל הרב כבר מזמן חצה עבר את התמונות יש לי בבית תקליטים מפריז, מגרמניה ראפרים בהודו ובהולנד ובריטניה איזה בלדם! סוף סוף גם פה מפחיל הסצנה ואני לא מדבר הסצנה וגם לא שאלה סצנה לבנות שיצאו לראות חיים במושבה ועכשיו רוצות לקחת חלק במהפכה שכמוני מתרגשת, רועשת כל עיר, כל ארץ, כל שכונה, כל יבשת קיקי טיפאפה שרת בישראל זה לילדים ולא יותר אבל אני לא מוותר כי אני לא מהחנונים לא מוותר ולא פוחד מהסיכונים לא מוותר, לא מוותר לא מוותר, לא מוותר בגלל זה חברים לבנטינים בי-בו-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 
לראות איתך בקה כמה שקשקות פה שקלה כן! איזה מסוגל! איזה מסוגל! מיני מוזל דלקו, כבר אני שמידן ואומרים האנשים שהקהל בו לא בוגר שרב בישראל זה ילדים ולא בוגר אבל אנו מבטר כי אני לא מבטר ולא קופת מהסיבה אני מבטר Increíble, increíble. Emocionada, emocionada. Silan, ¿cómo dormiste? Very good, very good. Thank you to all, tu equipo, and to all Taclix. Thank you very much. שחשוב לומר לבוגרים ולנוער מוזיקה ישראלית היא לא קסם, לא זוהר לכל אחד מאיתנו יש עוד עבודה יש שאומנים וברמן יש עובד haciendo un poquito de movilidad articular y elongación para arrancar la mañana con todo choque שהקהל פה לא בוגר שרב בישראל זה לילדים ולא יותר אבל אני לא מבטר כי אני לא מהכנונים לא מבטר ולא פוחד מהסיכונים